סמסונג גלקסי S25 החדש, המלצה חמה, רותחת, בוערת. לכו על זה, בואו תראו איך אני פותח אותו ומתקין אותו. גלקסי S25 החדש, קיבלנו אותו עם 512 ג'יגה. חדש בתוך הקופסה. זה נראה טוב. יש לו 3 מצלמות שבולטות. לא יודע למה הם עושים אותם בולטות. סמסונג, וואו, זה נראה טוב. פתח אותו ונדליק אותו. וואו, הדלקה ראשונה, איזה התרגשות. אז הטלפון הזה עכשיו עולה בסביבות 3,700, משהו כזה, כי זה 512 ג'יגה. ככל שיש יותר ג'יגה, יותר טוב לנו. Welcome, start. זה נראה כל כך טוב. אין. בואו נסכים להכל. כל מיני שטויות כאלה. בעיקר שנוכל להדחיף. כן, אז עכשיו אנחנו מתחברים כדי להכין ולסנכן את הטלפון. היה לי גלקסי S10 ועכשיו אני אחבר אותו לגלקסי S25. אז כמו שאמרתי, הוא עולה בסביבות 3,700 כי זה ה-512 ג'יגה. אני ממליץ האמת לקחת כמה שיותר ג'יגה כדי לא להצטער אחר כך כשזה נתקע. אז פה אנחנו מכינים את הטלפון. האמת שהוא נראה טלפון פשוט מדהים וחלק. אני עשיתי עליו כמה ניסיונות בחנות ובחרתי את הצבע הזה, והנה הוא מפעיל אותו ונדלק מחדש. איזה דבר. הוא מגיע בקופסה כזאת חמודה. אין שם יותר מדי למעשה חוץ מהדבר הזה שזה כאילו הכבל טעינה שחור, שזה מהמם לראות את זה שיש שחור, ואת הצ'ופצ'יק הקטן הזה שאפשר לפתוח איתו את כל מיני מסמכים ושטויות כאלה. יש לנו את הכבל שחור, זה אנחנו לא צריכים, זה לא צריך, זה גם לא. ויש לנו את הצ'ופצ'יק החמוד הזה שאפשר לפתוח אותו. ואם אנחנו עוברים לאי-סים, שזה בעצם מה שאנחנו היינו רוצים להתחיל לעשות, אז בעצם יהיה לנו ככה שימוש טלפון ולא נצטרך למעשה לפתוח בחיים יותר את החלק הזה של התיבת סים. אז אנחנו נוכל להסתובב בעולם ולהישאר בארץ. אני יכול להגיד שהטלפון הזה הוא נחשב סופר עוצמתי והוא סליק. לקחתי את הגודל הזה שהוא לא ה-S פלוס ולא האולטרה, בגלל שהוא מתאים לי בדיוק לכף היד. עכשיו זה ממש תלוי בבן אדם. כף יד שלי כאילו בינונית קטנה, ואם זה יהיה טלפון גדול מדי יהיה לי קשה להכניס אותו לכיס, ויהיה לי קשה כאילו להתנהל איתו ולהגיע עם האצבע בעצם ממקום למקום שאני רוצה. אז גם מבחינת מהירות וגם מבחינת משאבים חשוב לדעת שזה טלפון הכי מהיר שקיים בשוק בכלל, עם המצלמות הכי מתקדמות שיש בשוק בכלל, חוץ מהאולטרה ששם הם דחפו עוד מצלמה כאילו, אבל בינינו אם אנחנו רוצים להיות צלמים עדיף שפשוט נלך להיות צלמים. אז אני פשוט נעשה רגע סקיפ על הדבר הזה ואנחנו נשכלל. אז מה שרציתי להגיד שיש לו פה גם גורילה גלאס, זה אומר שהוא חסין משגיאות, הוא גם אטום למים IP6 או 7, שזה אומר שגם אם הוא ייפול לא יודע חצי מטר או מטר לתוך המים ואתם תשלפו אותו, אז הוא עדיין ישרוד את הדבר הזה. אני לא בטוח שאני רוצה לעשות על זה טסט, אבל בסדר. נמשיך, אוקיי? והנה אני יכול ממש להגיד לו copy data from Android device, next, agree, הכל. לסיכום, אחרי שראינו את החלפה וההתקנה ואיך מעבירים, זה קל, ממש קל, וזה טלפון סופר מהיר. מקווה שנהנתם, עשו איזשהו לייק, לכו תקנו, אם אתם רוצים עוד המלצות, דברו איתי. תירשמו לערוץ. ביי ביי.